reiste die 71 Spezia von Oberwaldtuna nach Chur. Übernahm Karlsruhe auf Morgen bei Bombasen. Ankunft 10:36, Abfahrt 10:44. Wagen der ersten Klasse in Abschnitt A und B. Wagen der zweiten Klasse in Abschnitt C, D und E. Für diese Zug. ישראל ירושלים, שבת שלום, השעה 2:00, הפרשות מקהילת כנר ועיקרן תחילה. ההיסטוריה מספרת שסבי צלב את ישו, סבתא אומרת שסבא לא זוכר. לא חיפשתי להאשים, רק חיפשתי איזה מישהו שיסביר, שיפרט, שיספר. הסתובבתי באירופה, מודה שקצת פחדתי, בכל זאת לא נעים, שם יש לו משפחה. וכשפגשתי איזה כומר, לא התוודעתי, לא רעדתי, רק נזכרתי בפניה של מריה הבוכה. לילה קר עד ברלין, לילה בא עד ברלין, לילה בבר בברלין, לילה אכזר לכתבים. תיירים ישראלים הסתובבו שם כמו בבית, אכלו, שתו, לכלכו וקיללו, ואני רק ביקשתי יונת שלום ענף של זית. אנשרים סביבי רתחו, השתוללו. לילה קר על ברלין, לילה בא על ברלין, לילה בבר בברלין, לילה אכזר לכתבים. הקירות זעקו, יהודים החוצה, כשנתמלאה בטן בירה, האמת יצא לאור. כל הצביעות המתייפייפת לפתע איך הבירה, השטן לבש כלימה, נעול מגע שחור. לילה קר על ברלין, לילה בא על ברלין, לילה בבר בברלין, לילה אכזר לכתבים. ואני עוד צעקתי דויטשלנד, דויטשלנד, אונטר אלס. לא האמנתי שהנשר יראה כאן את הדרמה. התערבבו במחשבות דייגו מרדונה וגונזלס, ושכבתי מתבוסס בשלולית האדומה. לילה קר על ברלין, לילה בא על ברלין, לילה בבר בברלין,